39. לטובת הפועל רמת גן. התוצאה היא 20-16, הכל עוד. Thank you.
הלך לאיבוד. אחד עשרה אשדוד, שתי דקות. גול, 21-16, הפועל רמת גן. Thank you.
לאיבוד.
באיגוד. רמת גן, 20 אשדוד. תיקון טיים אאוט רמת גן. Thank you.
34, רמת גן, 2 דקות. Thank you.
17 גול. שש עשרים וחמש, הפועל רמת גן. אשדוד.
שלושה, רמת גן מספר 12. Thank you.